איזה חנות, תראו. וואו. וואו. אתה משתגע מהצבעים. עשרים ורביעי לינואר, 2023, על שפת אגם אטיטלן בגואטמלה, במלון וילה סנטה קטרינה, על שמה של קטי, אחד המקומות היפים כאן, שהרבה תיירים ועשירים שבחרו במקום הזה, באגם הזה, עטור הרי געש שרואים אותם ברקע, בחרו לבוא ולגור כאן. זה צילום של דופן ההר מאחורי מלון סנטה, וילה סנטה קטרינה. האקולוגיה של ניקרגואה, כל מיכל כזה לסוג שונה של פסולת. הר געש משתקף בתוך הבריכה, זה אחד מהר געש סובבים את אטיטלן, את אגם אטיטלן בגואטמלה. From heaven, maybe using me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party, you make me feel like crazy. Oh baby, I'm not in a dream. I see the sunlight shining on your shoulder. Now you told me we should make it slower. Baby, baby, I don't wanna be over. I just wanna stay. הספינה שתאסוף אותנו על רקע הר געש סן פדרו. כל הקבוצה עולה על הספינה. תחילת השייט על האטיטלן. הסופר אנטואן דה סן אקזופרי בילה תקופה מסוימת כאן וקיבל השראה מאחד מהרי הגעש ושיבץ סיפור מומצא כמובן בהנסיך הקטן.
שהפטריה מתרוממת על הארגש. מרחק רב של לפחות 200 קילומטר כנראה מהאגם. אנחנו נמצאים בסן חואן ללגונה למרגלות הגעש על שפת האגם הטיטלן. גדולה, הגדולה, הגדולה. הנה חבורה בצילום בכיוון ההפוך של האגם הטיטלן. זו המרינה של סן חואן ללגונה. וזה קישוטים בכבודנו. זה קטע מתוך המיתולוגיה כיצד השבט הספציפי הזה שעל שפת הטיטלן נוצר. זה שבט שיש לו שפה משלו שונה משבט של מאיה שנמצא מרחק של 3 קילומטר מפה, שמדבר שפה שונה לחלוטין, ולא ברור לגמרי מדוע הם לא ימצאו שפה אחידה. Calle Sombría, a la Marina.
venir con lombrelitas. Lombrelitas, sí. ¿Se puede entrar de la avenida con lombrelitas? Se puede, sí. ¿Hasta dentro? ¿Hasta abajo? Sí. La avenida de la Laguna, conozco, sí. Esta es a la derecha. עיירת סן פדרו על שפת הטיטלן האגם, פחות מפוארת מהסן חואן ללגונה. הרבה מוצ'ילרוס ישראלים באים לפה וזה כנראה אחד מהם. סבבה, זה גן ילדים או מסעדה? אני חושב שזה מסעדה פה.